שלום צופי יוטיוב, היום אני מקדיש תוכנית מיוחדת ועושה ל-96 נופר, שאני אוהב אותו נורא נורא. וטוב, עכשיו אני אראה לכם אותי במיקמק, ואני מקדיש את התוכנית לנופר, ל-96 נופר, נופי, שאני אוהב אותה כל כך. טוב, אבל קודם נתחיל גם במה חדש. יש דברים חדשים יצאה אפליקציית מיקמק וגם משימה חדשה אצל מונדו בביוב. הוא מאוד עסוק, אז קשו לעזור לו. אוקיי, ועכשיו אני אראה לכם אותי במיקמק עם כל החבר'ה. טוב, תראו, הנה אני 96 נופר. הנה אני, ישר ג'ימבו למטה, והנה נוי ונופר, מיק. טוב ביי יוטיוב.